מצד הדגל בן אודי. נקודות ראשונות שלו, 6-2 לזכותה של מכבי תל אביב. מה אנחנו יודעים על אודריך בשנה הבאה במכבי? שלף, נימה לבויצ'יץ'. בקלות נקודות נגד נהריה, כמו שהוא לא עשה נגד אף קבוצה. ללוח יש בעיות. כן, הנה עכשיו מתקנים גם את הלוח פה בהיכל. בלוטנטל עושה את הנקודות למכבי תל אביב. לפתוח את ההגנה הזאת. רואה שאבי אשכנזי עובד להכניס את אורן בן חמו. בינתיים מכבי זורקת, וכל מה שהיא זורקת הולך למקום הנכון. גורי עם השתיים הראשונות שלו, זה כבר 10 נקודות יתרון לזכותה של מכבי תל אביב. נדב, בואי, תראי אותו השלשה של ארתור לישה, ועכשיו, כן, אוי, נסע קל ראשון של נהריה במשחק הזה, שפרקה את הלחץ של מכבי, וקמבל עושה את הנקודות, קמבל עם 7 מוביל את נהריה. זה קליעה לא טובה, מבודי כדור שמאפשרים למכבי לרוץ ביד אליהו, לעומת זאת היא לא מאלצת, אתה יודע מה? באף רגע היא לא מאלצת את מכבי תל אביב לחשוב בהתקפה, והרקות שהיא מפגינה בהגנה, אפילו באימונים יותר קשה למכבי. צריך לזכור שנהריה. ארתור לי עם הנקודות הראשונות של נהריה ברבע השני. 6 דקות 50 לסיומו. בלוטנטל. עוד רכה לבלוטנטל, אה? תנועה נהדרת שלו. הוא הודיע כבר שהוא ינסה להצטרף לאחת מקבוצות ה-NBA בקיץ, הוא הולך להיבחן בסן אנטוניו, ואם לא ישימו לב לתנועה. התקפה אחת של מכבי יוצאת לדרך, זהו לובין. וואו. יוצא מן הכלל בויצ'יץ' עד עכשיו, צריך לומר שוב. ששון, פתיחה טובה של המחצית השנייה, שני סלים, 56-28. קורעת את כל הקבוצות, אם זה גבעת שמואל, אם זה קבוצות אחרות. וערב הם בקטע של ונהפוך. ביכולות שלו שלא נחטף על ידי קבוצות ה-NBA היום, אתה יודע מה, כל אירופי שעושה וגם קולע חוטפים אותו. וניקולה וויצ'יץ' ראית כשהוא לא סבל מהעייפות, הליגה האדריאטית לא הכריעה אותו, אז בנטון טרוויזו לא יכלה עליו, וטאו ויטוריה ומן הסתם גם קבוצות אחרות. רק אלפרין מורשלף ל3. הכל סל השדה הראשון של גור שלף במשחק הזה. לי, תומר, קמבל, בן חמו, וולפר, בן נהריה. אודריך עם 6 נקודות, מכבי עם 81 מול 44. צמוד ביד אליהו, נכון. אם כל הזמן היה צמוד ורק הערב הזה היה 35 הפרש, אז היינו אומרים ניחא, אבל כל משחק לבוא ליד אליהו ולראות, לפעמים קבוצות נותנות 2.5 רבעים מול מכבי. לואיס לוקח את הכדור הזה, עכשיו וויצ'יץ' גם סרגם עבירה, קודם כל זה סי עונה בליגה, נכון? 30 נקודות לוויצ'יץ', הנה חוגגים איתו השחקנים סידרו. אז אבי אשכנזי בתחילת פסק הזמן מבקש ירידה מהירה להגנה ועצירות בהגנה, אחר כך מגיעה שתיקה של 20 שניות ולאחר מכן הוא פונה אלינו ואומר אנחנו לא עומדים על הרגליים, אנחנו פשוט גמורים. מה הוא רוצה שנה? רק האחרון שלו. עכשיו ב-51 הפרש. 51 הפרש. גמר פלאו, משחק מספר 3. מהספירה לאחור, לסיום עונת כדורסל. והנה זה נגמר. דודי גלאט, מוביל את מכבי תל אביב לאליפות, כאן בהיכל הספורט ביד אליהו, 113-60. 113-60, זאת התוצאה. במשחק גמר סל. עוד מעט הטקס שיבשר רשמית, יעניק רשמית את צלחת האליפות. ניקולה וויצ'יץ', גיבור הסדרה, אולי גיבור העונה של מכבי תל אביב, עונה מצוינת עם 33 נקודות במשחק הזה.
ביער, ולא יהיו צבירות של מכוניות בתל אביב. אבל שמחת אליפות היא שמחת אליפות היא שמחת אליפות, גם אם זה קורה כל כך הרבה פעמים ברצף כזה. דייוויד בלאט הולך ככה בצד בצד להיפרד מהאוהדים, אומר תודה רבה לקהל של שעה 11 שם. כבר לא בטוח הורים נדב, נדב, אתה יכול לשאול אותו שאלה, נדב, שאל אותו שאלה, הלך להגיד שלום לאוהדים. נדב, דבר איתו, דבר.